שמי תואר שורוב, אני מטפלת ומשקמת את העור. אני קוסמטיקאית מעל עשור. רציתי לספר לכם על אפולו דואט, מכשיר בעל שתי טכנולוגיות לטיפולים מתקדמים. אלקטרופורציה, טכנולוגיה זוכת פרסים אצלי בקליניקה. באמצעותה ניתן להחדיר חומרים פעילים לעומק העור ולשקם את העור על כל השכבות לטיפול שורש מבפנים כלפי מעלה. החדרה של חומצה הילרונית, פפטידים, ויטמין C. תוצאה נראית לעין כבר מהטיפול הראשון. טכנולוגיה נוספת, RF, גלי רדיו, מולטיפולר. באמצעותה ניתן להגיע למצב של מיצוב ושיקום קמטים ועור נפול. הטיפול במכשיר מתאים לכל הגילאים, על מנת לתת מענה למגוון של בעיות עור.